נתניה יוצאת להתקפה עם אור ברוך, נותן נהדר לדיה סבא, זה צריך להיות הראשון, וזה הולך החוצה. דיה סבא עם החמצה פשוט נוראית, גם אור ברוך, גם לארי קיודה בתוך הרחבה, סבא עושה נכון, בועט לבד. כדור טוב, נתניה ממהרת, איפה הרוחב? הנה הכדור בתוך המשקוף ועכשיו זה נכנס. אור ברוך כובש את שערו השני השנה אחרי טעות של קאלה דרשלר שעודף לא טוב. מכבי נתניה עולה כאן ל-1-0, מוצדק מאוד. שער גדול, לא רואים כל יום שער כזה. דיה סבא מנקודת הקרן מכניע את קאלה דרשלר, זה ללא ספק ירוץ פעם אחר פעם. ברוך לקיודה, משאיר את זה לגיאורגיו, מכבי נתניה מפרקת את הפועל פתח תקווה. גבי גיאורגיו, איזה גול גדול, איזו התקפה נהדרת. נתניה שמחה, נתניה חוגגת, נתניה תישאר גם בשנה הבאה. ההתקפה של הפועל פתח תקווה עכשיו, יש שם עבירה ויש גם פנדל, ווקסברגר קרוב מצביע על הנקודה הלבנה בצדק. דור חוגי הוא המוכשל, אלטמן בועט, ארוש לוקח שוב, ולירן וקסברגר אומר ביתה חוזרת, הייתה כניסה לתוך הרחבה, וקסברגר מסביר, ועכשיו לעומרי אלטמן יהיה עוד ניסיון. אלטמן, הפעם הכדור הזה בפנים, אותה פינה, ארוש לא קונה את העניין הזה. המשחק הזה מתחמם והוא לא אמור להתחמם בכלל. הפועל פתח תקווה עדיין מחפשת עוד שני שערים כדי לחזור לפחות עם נקודה, וארוש לוקח עכשיו כדור גדול ומציל את מכבי נתניה. אריאל ארוש עם עדיפה בלתי רגילה. זהו, הסתיים לו המשחק, עוד מוקדם להוציא מחשבונים, אבל נראה שנתניה, סיפור הסינדרלה של העונה הזו, תישאר בליגת העל, בלי כסף, אבל עם הרבה נשמה והקרבה. אני יכול להגיד לכם ש...